ואנחנו היום משחקים בברין רבולושן. אל תשימו לב, אני מהפלייסטיישן של פארמינג בעולם הבא. אז אם אתם רוצים להשתתף בגיבווי שלי, אז רק אתם צריכים להירשם לערוץ, לשים לייק ולרשום את היוזר של הניים שלכם ברובלוקס. יש בינתיים 69 קרייטים, אז אתם יכולים לראות את מזלית ואני אביא לכם כמה. נאחל בהצלחה. היום אנחנו מנסים לעלות שלב, אז בואו נראה איך זה ילך באמת. אני לא יודע, אולי אני אביא את עצמי בפלייסטיישן. אני אביא את עצמי מהפלייסטיישן. חכו, הנה עכשיו ככה לא. יופי, שבוע. עכשיו אוקיי, הטלפון שלי יעמוד, אני אלך לפה ועכשיו זה יעלה לי, שמתם לב? ואז אני בזמן שזה מעלה אותי, אז אני עושה פארמינג גם. אני הנה זה סעור, וזה אני אראה לכם את זה. מטאו! השגנו את מטאו. זה מה המשחק הזה קל משום מה? אני זוכר שלקח לי שנים. זה קומר. אז אפילו אני אראה לכם. אני עושה גיבווי. הנה, סתגלו מוכנים? אני מראה לכם. אני עושה גיבווי. הנה זה אני. אני נותן לעצמי 8 ומאחל לי מזל טוב להשיג סיקרט. מזל טוב לך עמית. אז יש לנו 61 כאלה. עוד 61 נשארו. זה אמיתי. אמיתי חברים, אמיתי. אני לא יכול להביא לכם 5 כל אחד כי זה הרבה מנועים. שימו סבו לייק ואתם תהיו בגרלה, רק תרשמו את האזור שלכם של רובלוקס בתגובות. עכשיו בואו נראה, אני מאחל לעצמי מזל טוב שיצא לי את הסיקרט. לא יצא אני אומר. איי. לא יודעים כמה אני חרשתי פשוט. אז בואו נראה מה אני יכול לי בזה. יש לי את הלואודאוט המושלם. אני הופך לג'ירפות של עוד שנייה. בוא נראה. בולביטו בנדיטו טרקטוריטו? אבל שתדעו שאני חשבתי באמת שאני הופך אליהם ג'ירפות שלסטה. מה זה? חשבתי שאני הופך לג'ירפות שלסטה. אז לא שאני בסרטון אנחנו היום עוברים עולם בסרטון שזה הזוי. הזוי. לא תכננתי לעבור, שתראו. אופלה. עברנו עולם. אז חברים, אני שנייה הולך עם הבוס, עם סעור. הנה, תשמעו את השם. עכשיו שרואים, אז אני הולך עם זה ללורילה, לורילה, לא יודע איך קוראים לו, שמוזר, ועושה פה גם גריינד.
הנה, יש לי פה עוד חבר. דנז. לא יודע למה, כמו דנז. אבל גם עוזר. לא תכננתי שנעבור על 100%. הופה, פק מק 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 מק. הוא גם מוריד לפק מק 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 האמיתי בקושי. כי הוא עיפרון. אתם יודעים שהוא עיפרון? תגידו שאתם לא יודעים, תגידו עכשיו. שפק מק מק עיפרון. פה נתן משהו, עושה לי. פק מק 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 עיפרון. שיש לו חיוך קריפי רצח טוב. יש לו חיוך בין הקריפים. יודעים שממטאו דילגנו לג'ירפה צ'רסטה והגענו לבלבלית הבנדיטו. ג'ירפה צ'רסטה. פק רחמת ממטו. מדהים. איזה שם קשה? כמו השם הזה. שם הזה דומה. Il sacro capro spaghetti mistico. שתיהם שמות מאוד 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 קשים להגיד. באמת. פק מק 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 מטו. אוקיי, אנחנו הולכים לעבור שלב. למה? אני לא יודע למה הוא אומר ככה. עכשיו אנחנו מתחילים לקוק. אוי לא. סעור שלנו עושה את העבודה פה. תהיו תהני עוזר לך. תקשיבי, ככה הרבה זמן. ופה בינתיים נעשה פה סיור. לא, אני יכולים אותי פה פטים. אותי פה פטים, מה הבעיה? כולה עוד טיפה שמי עובד פק מק מק בקלות. בוא נשמע את זה שמה הפעם. טורטוגיני דרגן פרטיני. פרטיני. טורטוגיני דרגן פרטיני. Tortugini dragon frittini. אני באמצע הסרטון. סליחה חברים. אז אנחנו יכולים להרוג רינו, טסטרינו. הוא כלום. הוא בכלל לא קשוח אליי. הוא כלום. אם אני טורטוגיני דרגן פרוט. קבום. אז חברים, עוד 5 דקות נשים את הסרטון. אז אתם שמעתם שעוד אנחנו בסיום האפדייט הזה של המשחק, שזה בעוד, אני אגיד לכם כמה ימים, בעוד 2 ימים, 2 שעות, 51 דקות אני מתחיל את הגיבווי. רק שימו סאב ולייק ותרשמו את היוזר שלכם ברובלוקס, ככה אתם תקבלו סאור קרייטס. מבטיח לכם. אני אבחר 5 אנשים שהם מזליסטים והם יקבלו כמה. עוד אחרים, בואו נראה מה אני אקבל סאור פעם. אוקיי, יש לכם גו. פליז תדמות, פליז. לא! עוד אחרים, אנחנו מגיעים לרינו, טסטרינו, מסכנים וביי. אז עוד לא. אוקיי, זה קשה. כמעט. עכשיו רינו, טסטרינו, זה בלי בעיה אני הורג. אז בואו נעשה מקום. מה אתה רוצה רינו, טסטרינו? הרגתי אותך וכמעט הפכתי לך. אז חברים, כמו שאמרתי, שימו סאב ולייק, תרשמו את היוזר שלכם של רובלוקס, וביי ביי.